להגשת פרס זמר השנה. אני רוצה להזמין שתי כוכבות מבוקשות. הראשונה היא אחת החברות הטובות והיפות שלי. היא שברה שיא ובירכה יותר מ1,350,004 בנות לבת מצווש, והשנייה שברה יותר מ1,350,004 גלים. קבלו את ימי צול ומרן מנקס. ימית, אני... כל הדבר הזה עושה לי חשק קצת לעשות בת מצווש בעצמי גם. באמת? אבל זה יהיה קצת מוזר, לא? מה למה? מה, באמת תלכי עכשיו למעצב שיתפור לך שמלה במיוחד לאירוע, וכוריאוגרף שיעבוד איתך על שיר כניסה, ויש לך חיפור שיער, ולפתוח קבוצת מזמנים בוואטסאפ, ולבחור קייטרינג? את לא יכולה לעשות את כל הדברים האלה לבד. אז את רוצה לעשות איתי כאילו? כן! אוקיי, החמישי לעשירי. אולמי הנסיכה, תאסוף אותך לימו בשש וחצי? יס! יס! הכל סגור! אז רגע, צריך עוד משהו חוץ מזה? אין לנו זמר. זמר? יש לי. אז הנה המועמדים לפרס זמר השנה. המועמדים בקטגוריית זמר השנה הם משה פרץ. נדב גז. Me, baby, I'm your trigger. You know that my love is bigger. Love, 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 love. Love, love, love. אייל גולן. הראל סקא. זה הלב שמתעורר. שלומי שבא. פעם נוספת, פעם נחשפת, מה שהיה אלינו עוד. אז מי יופיע במצווה שלנו? נראה. מוכנה? כן. שלוש, ארבע, ו... נדב גז! קודם כל תודה רבה, ואני לא אשקר, הכנתי שליף כי אני לא באמת מוכן. אז ככה חבר'ה, לפני בערך חצי שנה החיים שלי השתנו. התמודדתי בכוכב הבא, באתי משם, הצגתי את ישראל באירוויזיון, שזה וואו. צילומים, רעיונות, כל דבר אפשרי, הופעות בארץ, הופעות בחו"ל, וזהו, אני פה. אני זמר השנה שלכם, אז אני רוצה להודות לטדי הפקות על התמיכה ועל העטיפה שהם עוטפים אותי תמיד. אני רוצה להודות למשפחה שלי, והכי חשוב לכם, לכל אלה שהצביעו לי. תודה על התמיכה, על הפרגון חבר'ה, אוהב אתכם.